امشي خير. ما نشوفها. اوكي مولا تمشي خير. איך כותבים 12? 1 ו-2. כן. רואי, עכשיו שיהיה לה קלה. אני יודעת, זה מאוד קל. עכשיו הבאה כבר פחות קלה. אחרי זה, אם תרשי לי, אני אשלח. יאללה, תמשיכי. בסדר. אוקיי, אוקיי. יאללה, בואי נעשה עד סוף העמודה אולי. מדהים, תמשיכי. אתה רוצה שנפתח את זה? בסדר, רק שנייה, נעמי גומרת את העמודה, אנחנו מצלמים פה. אוקיי. אוקיי, רגע, תראה, נעמי כמעט גומרת את כל התרגילים. מה לעשות? זה היה מצוין, השמונה הזה. עשיתי את זה כמו 3 ו-3. שיחקת אותה. מה עושים כאן? תכף אני אראה לך מה עושים שם.